בית חולים בלינסון הוא אחד מבתי החולים החשובים בתחום השתלות האיברים. אנחנו היחידים בארץ שעושים השתלות החדשניות ביותר, כולל השתלות כבד מהחי והשתלות מעי. המחלקה שלנו היא מבצעת בערך 70% מכלל ההשתלות של איברי הבטן בארץ, והאיחוד שלה הוא בעיקרו, שנקרא השתלות מתורם חי, העברה של איבר מגוף לגוף. יש פה אנשים יוצאים מן הכלל מיוחדים מאוד. אין לי מילים לתאר את המסירות שלהם, את הנכונות בכל תנאי, בכל מצב, ורק השבוע היינו במצב שהחבר'ה האלה עבדו במשך 72 שעות סביב השעון כדי לבצע כשישה ניתוחי השתלה. הודות למסירות היוצאת דופן של הרופאים, של המרדימים, של האחיות, של מתאמות ההשתלה, הגיע בלינסון להישג בלתי רגיל, שהוא משתווה לכל מרכז השתלות בעולם מבחינת היקפי ההשתלות. יש פה המון אנשי צוות הכי טובים בתחום שלהם, יש לנו חירוגים בעלי מעוף שכל הזמן מתעדכנים, וזה אני חושב שאנשים אשר מרגישים את זה, שמגיעים למקום שהוא בית של מושתלים. במחלקת ההשתלות בבלינסון נעשו כל פריצות הדרך בתחום ההשתלות. החל מביצוע ההשתלות הראשונות של השתלות מוצלבות, מורכבות, ביצוע של השתלות כליה שלא תאמות בסוג דם, ביצוע השתלות אונות כבד לילד, למבוגר, כל אלה זה פריצות דרך שאנחנו יישמנו אותם לראשונה בארץ. המהות של העבודה זה הצלת חיים. חולה על דיאליזה שורד פחות שנים מחולה אחרי השתלת כליה. חולה שלא עובר השתלת כבד ימות אם הוא לא יעבור השתלת כבד. אנחנו עוסקים בהצלת חיים. בגלל הנפח הגדול של השתלות שנעשה במחלקת השתלות בבלינסון, שמה יצא ברחבי העולם ומגיעים אליה גם משתלמים מחול. זה מראה על החוזק של המחלקה והיכולת להכשיר דור המשך גם במדינות אחרות. בלינסון זוכה בשנים האחרונות למספר הישגים יוצאים מן הכלל בסקרים שמשרד הבריאות מבצע. יש לנו את מחלקת ההשתלות הטובה במדינה, הגדולה במדינה, וזאת שנותנת מענה למרבית החולים שזקוקים לטיפול המסובך והיקר הזה. ואחד הדברים המעניינים ביותר זה התרומות האלטרואיסטיות. מתורמים שאין להם שום אינטרס כלכלי ועושים את זה רק לטובת הצלת החיים. אנשים שהם באים לתת מהגוף שלהם למישהו אחר, בני משפחה וגם לא בן משפחה. תחשוב את זה, אנשים הכי טובים בעולם. אנחנו מוקפים באנשים המדהימים האלה, זה מחלקת השתלות. מקום קצת עם ניסים, מקום שבו הרבה הרבה ניסים, פר. זה נורא מרגש. החוויה שלי הייתה כזאת שאני לא הרגשתי בעצם איך הגוף שלי מסתגל למצב שהכליות בקושי תפקדו. המצב הבריאותי שלי, המצב הכללי שלי, הלך וירד. מבחינת כוח, עייפות, יכולת. זה הרגשה קשה. זה מין תחושה של חוסר אונים. אתה רואה בן אדם שהוא קרוב אליך, מדרדר מיום מיום מול עיניך. האם אתה יכול לשבת בחיבוק ידיים ולראות את זה, או לא? אני באופן אישי לא יכולתי להסתכל על זה. ואתה אומר, אני יכול לעזור. הרבה אנשים מקבלים תרומות ממישהו שמת, אוקיי, אז בסדר. מדובר באחי חי, בריא, נושם, שמוכן לעשות הקרבה כזאת בשבילי. לתת חלק מהגוף שלו בשביל שאני אמשיך לחיות. נבדקו מוסדות רפואיים לא רק בארץ, גם בכל רחבי העולם, ומשם הגיעה הבחירה בבית חולים בלינסון. ההתאוששות הייתה מדהימה, זאת אומרת, ממש תוך מספר ימים התחלתי להרגיש את ההבדל. אני דובר שלוש שפות, המון מילים, ואין לי מספיק מילים בשביל לתאר כמה הצוות הזה והמוסד הזה עשה לטובת העניין הזה. הצילו לו את החיים, ואתה רואה את זה, ברגע אחד זה נופל וזה שם מולך.
אז נכון, נולדתי פעם אחת בשנת 64 בזכות ההורים שלי, אבל חד משמעית, בזכות בלינסון נולדתי פעם שנייה ב-14 ליולי 2013. ועל זה מגיע לבית חולים הזה כל הכבוד, ולמחלקה הזאת במיוחד. וזה הקסם של הכירורגיה הזאת, אתה מכניס חולה כזה לניתוח, ואחרי שבוע, שבועיים הוא משתחרר לביתו בריא. אותנו זה מרגש כל פעם מחדש. יש לנו הרבה נשים שעברו השתלה, ילדו ילדים, וזה נותן הרגשה לא רגילה.